היי חברים, כפי שאתם רואים, אז אנחנו כבר כל כך הרבה זמן חיכינו לעלות את הסרטון הזה. אני מקווה שתאהבו. טוב, אז עכשיו אנחנו פותחים פרי צ'סט. זה מעניין מה יצא לנו ממנו. 4,236 גולד, 546 ג'יימס, 58 מורטר, 36 גובלין ארט, 122 טסלה. אומייגאד, אני לא מאמין. 164 אינפרנו טאוור, 220 אירוז ו13 אקסבורג ולבן. כפי שאתם רואים, כל זה רק יצא מפרי צ'סט, אז תחכו עד שתראו את ההפתעה הגדולה. אנחנו עוד מעט הולכים לפתוח תיבת סופר מג'יקל צ'סט, ואחר כך נעשה קרב. טוב, כפי שאתם רואים, עכשיו אנחנו פותחים את הסופר מג'יקל צ'סט. 4,369 גולד, 992 ג'יימס, 62 אירוז, 58 אליצר קולקטר, 127 מיניונארד, 142 תומפסון, 127 מיניונארד, שוב פעם, 134 אירוז, 13 לייטינג. טוב, אז אחרי שאני אשפר את השחקנים, אני אצא לקרב ויראה לכם את הקרבות פה, ומקווה שתאהבו. מאז בדיקת הרשויות בגואטמלה, ראשי הקהילה מרבים להופיע בתקשורת המקומית ואף לכנס מסיבות עיתונאים. וטוענים כי מדובר ברדיפה ציונית אנטישמית. סליחה על הרעש, פשוט זה הכלבה שלי פה. אולי עוזרות לכבוש את דעת הקהל, אבל הן בהחלט לא ברורות, כי הרי דווקא משרד החוץ של מדינת ישראל הוציא הודעה למשפחות, ובה נאמר כי בשלב זה של החקירה לא נמצאו ראיות המבססות את החשדות החמורים שהועלו. זאת למרות הסיפורים והעדויות ששמעתם זה עתה, ועדויות נוספות שנשמעו היטב גם בדלתיים סגורות בבית המשפט. טוב, עכשיו אני אקח את ההפתעות שמגיעות לי, ועכשיו אני אצא לקרב. אם לא נמצאו ראיות והכל תקין, הוא היה חייב לפנות את הבניין בגואטמלה סיטי ולמדוד עם אנשים והילדים. סליחה על כל הרעש פה, פשוט אין לי מקום אחר לעשות את זה. באופן חריג, נתנו לכמה גופי תקשורת מקומיים להיכנס למתחם מחדש של חברי הכת, אבל בתזמון... טוב, תחכו דקה, אני אעצור את הסרטון ואחזור אליכם אחרי שזה יסתדר. טוב, נתחיל על האיפוף, תפתרו פה איזה בג. במשך תקופה זו התקיימו מספר התערבויות אשר לא הצביעו על הימצאותם של הילדים בסכנה. הסיכון המרכזי היה בחבירת המשפחה לכת בחו"ל, ולכן הוצא צו עיכוב יציאה מהארץ. טוב, אז נראה שהמלחמות לא עובדות. אני אנסה לתקן את זה, אולי